מלמטה, אנחנו נרד מלמטה, יש להם גם מהסיבוב. אנחנו ברחוב מונטיפיורי 15. רגע, איפה זה הייתה פה? ליפן. יפה. נכנס. מצלמות בכל קומות הבית והחצרות. הם עצמם מצלמים אותנו. מי זה שאמר שיקח את הילדים? מה זאת אומרת? הם ילדו אותם? מה זה לא? עכשיו צריכה לבוא מנהלת. מה מעניין המנהלת? עכשיו פה אמא רוצה לקחת את הילדים שלה. מה מעניין אותי מה יש פה? יש פה ילדים שבוכים שרוצים את אמא שלהם, זאת שעומדת פה בחוץ. תכניס אותה פנימה, תן לה לראות את הילדים שלה. מה, יש לך החלטות של בתי משפט בדוקאים סגורות פה? יש לי הרעות של מנהלים שלי. לא, אבל אני רואה שיש לך מסמכים משפטיים פה מבתי משפט, בדוקאים סגורות. אדוני, אתה יודע שאסור לך לראות את זה בכלל? זה דקיים סגורות כל מה שאתה מסתכל עכשיו. זה ניירות שלי, קודם כל. לא, זה לא ניירות שלך, זה מסמכים של בתי המשפט ואתה מאבטח. אתה אסור לך להסתכל על זה בכלל? דקיים סגורות? תצעקי להם, חופשי, תצעקי, תקראי להם, נו, מה הבעיה? תצעקי. חייבים לדעת שאנחנו... תצעקי, תקראי לילדים, איך קוראים לילדים? תשמע, אם אתם צועקו, אני אקרא למשטרה מיד. תקרא למשטרה, אנחנו מחכים למשטרה. תקרא למשטרה, למה אנחנו עוד אין? מה אני חושב שאנחנו מחכים? לך? למה את מצלמת אותי? יש לך אישור לצלם אותי? אני צריכה לקבל אישור? אתה אסור לך להסתכל על דפים של בית משפט. פה סיבור עבדה שלי. לא, שם ראינו. לא, אדוני, אתה מחזיק בקלסר שלך. מה לך ולדברים? אתה רק שומר. אתה מחזיק בקלסר מסמכים של בית משפט חסויים. אין לך סמכות, אתה מאבטח, אתה עובד חברת אבטחה. אתה מעיין במסמכים חסויים בניגוד לחוק. אוקיי, יפה. יאם, תתקשר בבקשה למשטרה. יפה, תתקשר למשטרה. מחכים למשטרה. אוקיי, תליה! סליחה, את מנהלת המרכז כאן? לא. מי את, בבקשה? מי את? למה שאני אוריד? אני עיתונאית גברת. מי את? את מוכנה להזדהות, בבקשה? אני מוכנה להזדהות, בבקשה? אני מבקשת ממך להזדהות. אני דיצה? אני מבקשת מכן. לא, דיצה, מה? במה את אחראית, בבקשה? לא, כן, זה הנכדים שלי, זה זכותי לדעת. אבל אתם מבינים שעכשיו אתם מזיקים לילדים. מי שמחזיקה לילדים, להשאיר ילדים בלי אבא ואמא, זה הנזק. את גורמת נזק לילדים. את גורמת נזק לילדים. לא מחר, עכשיו לא רק זה. אתם תיגשו לבית משפט. הילדים פה הם תחת צו. אני לא יכולה. הילדים תחת צו ביחד עם האמא. סליחה, אנחנו בקיאים בחוק. הילדים פה תחת צו ביחד עם האמא. אתם, סליחה, יש לך החלטה שיפוטית. גברת, יש לך החלטה שיפוטית, לי קוראים מוטי לייבל, כן, שלום, אני מהקואליציה לילדים והמשפחה, אנחנו עובדים ביחד עם האום, אוקיי, נעים מאוד, שלום לך. אין פה צו לאימהות, זה דבר ראשון, סליחה, יש לך צו, יש לך צו לאימהות. מה זה אין צו לאימהות? האימא הייתה פה עד לפני החג, עד אתמול, היא הייתה כאן. לא רק שהיא הסכימה לצאת, לא, היא רצה לצאת, היא לא אימא לאימא. אנחנו רוצים לשחרר את הילדים שלקחתם. לא, אין מחר. את מחזיקה באופן לא חוקי ילדים. את מחזיקה באופן לא חוקי אותם. אין לך צו של בית משפט. אני צריכה להציג את המצב. יאן, בוא תסגור את זה. אנחנו רוצים לראות. למה מאבטח מעיין במסמכי בית משפט חסויים? לא בתי משפט, ניירות של בית משפט חסויים. אסור לו לעשות את זה. את יכולה להתקשר.